הבנו את הרעיון הכללי של הנושא, בעצם הדבר המרכזי מאוד מאוד שלשמו באנו. עוד משהו אחד שאני רוצה לגעת בו בתיקון 190, ואז אני אעבור לחלק השני, שבו מה שנקרא גיליון למזכרת. תקבלו את כל כללי המשיכה כמו שצריך. בואו נדבר אבל רגע על עוד דבר אחד שנקרא הקצבה המוכרת. רגע. הקצבה המוכרת, רבותיי. מה מאפיין את הקצבה המוכרת? מישהו יודע? זהו, בדיוק. שהיא לא מוכרת לאף אחד. הקצבה המוכרת, לצערי הרב, זה מין משהו שהוא עלום. אבל בכל זאת אני רק רוצה לתת את הטיפ הקטן, כי אני לא אלאה אתכם בזה, אבל בואו שנייה רק נבין את ההיגיון הכללי. יש פה מילים, אני אקריא פה עד מחר, אף אחד לא יבין כלום. בואו נבין את הרעיון הכללי. הרעיון הכללי הוא, כשאני עובד במקום עבודה, ונניח שהמשכורת שלי היא 30,000 שקל, והמעביד הפריש לי 18, 13 ושליש, 5 ועוד 8 ושליש, מתוך ה-30,000, ואני הפרשתי 5%. 5% שלי, שזה 1,500 שקל לחודש, מאיפה הם בעצם ירדו לי? הם ירדו לי כבר מהנטו, נכון? זה הולך לקופה וזה יורד לי מהנטו. מה המשמעות הדבר שזה יורד לי מהנטו? המשמעות היא ששילמתי על זה כבר מס. ואז מה יוצא? יוצא מצב מגוחך. יש לי משכורת של 50,000 שקל, אני משלם מס על 2,500, אני מקבל פנסיה של 40,000 מתוך ה-50,000, ומס הכנסה מועיל בטובו לתת לי פטור של כמה? 3,684. אין שום קשר. זאת אומרת שנוצר מצב של כפל מס. אני משלם בעצם בפנסיה עוד הפעם מס על מה ששילמתי בעבר. כדי לפתור את זה, מס הכנסה בשנת 2000 חוקקו את חוק, את הסעיף ב-9א שמדבר על קצבה מוכרת. והסעיף הזה בשנת 2000 דיבר על כך שעל הכפילות הזאת שיש לך, שתגיע לגיל פרישה באיזשהו חישוב כזה או אחר, יינתן לך בנוסף, לא בנוסף, יינתן לך פטור שהוא יהיה הגבוה מבין הפטור שהרגע דיברתי עליו, לבין שיטת פטור אחרת. בקיצור, נתנו עוד איזושהי הטבה. אלא מה? כדי להוכיח את ההטבה הזאת, צריך לעבור איזה 7 מדורי גיהנום. צריך לאסוף נתונים, לרוץ לחברות הביטוח, לקבל מהם, אתה לא תקבל מהם כלום, אתה תרוץ, אתה עושה את כל העבודה, ואחרי שתגיע, תגיע למס הכנסה, ואחרי שאתה במס הכנסה, תמצא את הבן אדם שמבין על מה אתה מדבר, אז זה ייקח עוד חצי שנה שהוא יתייחס לזה, ואז הוא ישלח המכתב ששכחת איזה נייר, ובסופו של דבר, באיזשהו מקום אתה תתייאש בדרך. בראשון לראשון 2012, תוקן החוק. תוקן החוק, ולשם כך אני רוצה לדבר, כי בעצם אני רוצה לתת לכם עכשיו משהו לעתיד. החוק בא ואמר, עזוב, בסדר, מה שהיה היה, אנחנו מדברים עכשיו על הכספים החדשים מינואר 2012. בלי להיכנס לנושא של ניקוי וזיקוי קופות גמל, בלי להיכנס, אני רק אגיד את הדבר הבא. אני, כשבן אדם בתור שכיר משלם, יש תקרה מסוימת של קופות גמל שעומדת היום על 8,700 לחודש, והאחוז המקסימלי שאפשר לקבל בגינה זה 7% זיקוי. במילים אחרות ויותר פשוטות, 8,700 כפול 7 מביא אותי בערך ל-600 שקלים. אם אני בתור שכיר משלם יותר לקופת גמל בחודש מ-600 שקלים, אני בחלק שלי, מס הכנסה בעצם אומר לי כל החלק הזה הולך לך לאיבוד. עכשיו, בוא נעשה חושבים רגע ביחד. מה אחוז ההפרשה הנורמלי, הרגיל של עובד ומעביד? כמה עובדים, רוב העובדים עומדים? לא, בסדר, זה בפנסיה חובה, אבל בביטוחי מנהלים הרגילים של ה-5, 8 ושליש הזה, 5% היה משלם העובד, נכון? זאת אומרת שאם המשכורת של העובד היא 20,000 שקלים, ואני אכפיל את זה ב-5%, אני אגיע ל-1,000. ואמרתי שבעצם 600 שקלים זה, מעבר לזה, זה הולך לאיבוד. מה משמעות הדבר? שעל 400 שקלים שילמתי כסף ולא זכיתי להטבה. מס הכנסה אומר, אדוני, זה נקרא קצבה מוכרת מינואר 2012. הכסף שאתה שילמת מעל ה-600 שקלים האלה כל חודש, זה כסף שהוא... כשאתה תגיע לגיל פרישה, ועכשיו תקשיבו טוב, כשאתה תגיע לגיל פרישה, אתה תקבל את הכסף הזה כפטור נוסף על הפטור הרגיל שלמדנו כרגע. וזה הרעיון. זאת אומרת שאם הפטור שלנו 3,684,
אם אני אאסוף את כל ה-400 שקלים ועוד 400 ועוד 400 ועוד 400 וזה, אני אגיע בסוף לאיזה סכום שבחישוב כזה או אחר יכול להגיע במקום ל-3,684 ל-5,000 שקל. זאת אומרת, יכולה להיות לי אפשרות להגדיל את הפטור שלי לכל החיים. ולא רק זאת, אומר החוק החדש, אתה לא חייב לקבל את זה כל חודש. אתה תוכל את ה-400 ואת ה-400 ואת ה-400, יצטברו לך שם 80,000, אתה תוכל למשוך את כולם, ואתה תשלם מס רק על הריבית 15%. את יכולה, הסכומים האלה שהצטברו, תגיעי לגיל הפרישה, תוכלי לבקש למשוך את כולם במשיכה אחת, הכל יהיה פטור חוץ מריבית שמשלמים עליה 15. אז מה אנחנו צריכים לעשות היום כדי לדבר עם הלקוחות שלנו, אם יש כאן רואי חשבון, עם לקוחות שלנו שיש להם הכנסות של, אני מדבר בשורה התחתונה על 20,000 ומעלה. מי שפחות מ-20,000 זה לא רלוונטי. לקוחות שלכם שיש להם 20,000 ומעלה, חברים שלכם, אני לא יודע איזה אנשי מקצוע יש כאן, חברים, לקוחות, דודים, לא יודע מה שאתם רוצים, שיש להם משכורות של 20,000 ומעלה, ההצעה היחידה שכרגע אני יכול לתת לכם, זה לקנות להם במתנה קלסר, זה הכל. ובקלסר הזה, תתייקו בסוף שנה את הניירות הפחד האלה, של הניירות האימה של קופות הגמל, עם הטופס 106, ותראו, תשכחו מזה. כשתגיעו לגיל פרישה, אותו יועץ פרישה, תחסכו לו לרוץ בין חברת ביטוח א' לחברת ביטוח ב' לחברת ביטוח ג' ולקבל צעקות מאיזה ילד שרק אתמול נכנס לחברת הביטוח, כי הוא עכשיו הוא על הסוס, ובעצם הנתונים יהיו ביד. ברגע שהנתונים יהיו ביד, לא תהיה ברירה, ומס הכנסה ייתן לכם את הכסף. ברגע שזה להתחיל לרוץ ולאסוף, יהיה לכם קצת מי יגיע. לכן, זאת ההצעה היחידה. קלסר, 2012, 2013, 2014, עוד 20 שנה, תפתח לקלסר הזה, תגיד, בונה, מישהו אמר לי מה לעשות עם הדבר הזה, לזזל. אני לא זוכר מה אבל. ואז תתחילו לעבור בין 1,000 בעלי מקצוע, שגיד לכם, זה לא קשור, זה כן קשור. כן. זה 7% מתקרה קבועה שמשתנה כל שנה ממודדת. בסדר? זה מה שאני רוצה שתדעו. מה זה? לשנה רטרואקטיבית, כמה זה מושב יגרום? כל סכום שתוכיח שהוא קצבה מוכרת, שים לב, סכומים ששולמו לקופת גמל לקצבה, הנה, כתוב פה כך, על ידי העובד, על חשבון מרכיב תגמולי העובד, העולים על השיעור המרבי להפקדה, זה ה-7% כפול, זה מה שאמרתי, כשהוא מוכפל במשכורת העובד או בשכר הממוצע במשק לפי הנמוך. זאת אומרת, במילים אחרות, כל אדם עם משכורת של 20 פלוס, זה רלוונטי לגביו, כן. כן. נכון. אין בעיה, תפריש 7, אז יש קצבה מוכרת יותר גדולה. אמרתי שברוב המקומות עבודה, רוב המקומות, העובד נשאר על ה-5 והמעביד נשאר על ה-5, לא על ה-7.5-7, אבל זה נכון מה שאתה אומר. זהו, זה מה שרציתי שתדעו. עכשיו אנחנו עוברים... כן, את שואלת שאלה מצוינת, מעולה. אני פשוט אמרתי, יאללה, אני כבר אעבור הלאה, אבל את צודקת. יש עוד סכום ששילמנו עליו מס. הנה, הוא מופיע לך פה. כאשר העובד מרוויח משכורת שהיא מעל פי 4 מהשכר הממוצע במשק, שזה 36,000 שקל בערך היום, והמעביד מפריש לו לקופת גמל, הוא משלם על זה שווי. השווי הזה הוא גם קצבה מוכרת, וגם הוא פטור ממס. אבל זה כבר מדבר על הכנסות של 36, אז אני כבר ניסיתי להיות יותר, לרדת לעם, לדבר על 20, ולא להתחיל לדבר על אלה של 50, אבל זה נכון, ב-1,000% מקבל את מה שאת אומרת, ואנחנו עוברים לחלק השני. והחלק השני אומר, טוב, בעלי שליטה זה, לא, אין לי משהו להרחיב פה, בוא נדבר על החלק השני. והחלק השני מדבר איתנו על כללים לקופות גמל. אני חוזר על ההתחלה של ההרצאה. דיברתי על כספים שהופקדו עד 2008, ודיברתי על מ-2008 שזה הכל לקצבה. עכשיו יש לי קופת גמל עד 2008, אני רוצה לדעת להוציא אותה, אין לי מושג אם אני יכול או לא. כדי להבין אם כן או לא, אני קודם כל צריך להבדיל בין שני סוגים של קופות. הקופה הראשונה נקראת קופת גמל עמית עצמאי. מה זה אומר קופת גמל עמית עצמאי? זאת אומרת שזו קופה שאני יכול להפקיד באופן פרטי. זה לא אומר שאני צריך להיות עצמאי בעל בסטה, זה אומר שאני מפקיד לבד בקופה. אין מעביד ששם ביחד איתי כסף. אני יכול להיות שכיר. אני יכול להיות פנסיונר, אני יכול להיות עצמאי. הרעיון הוא שבקופה אני עצמאי. כשאתם פותחים את הדף של הקופת גמל, תמיד כתוב לכם מעמד העמית. תסתכלו על זה, כתוב לכם. ככה תוכלו לדעת אם זה פטור או לא. קופת גמל עמית עצמאי, קופת גמל השנייה היא קופת גמל עמית שכיר, שהיא בעצם הפקדות מקבילות של עובד ו,
מעביד. אוקיי, אז יש לי כסף בקופת גמל לתגמולים, כעמית עצמאי, שיושב לי, תפתחו, תחזרו הביתה, תסתכלו על הקופות, ואתם תראו שכתוב לכם להון ככה וככה, מה אני עושה עם זה? איך אני יכול להוציא את הכספים עד 2008? אם אני לא מוציא את הכספים לפי הכללים שאני אתן לכם פה עכשיו, אם אני לא מוציא, כמה מס אני משלם? 35%. אוקיי? שוב, האפשרות הזאת תמיד קיימת. יש לי 100,000 שקל בגדיש. אני רוצה להוציא את הכסף? סבבה, 35%. ואם זה קצבתי, אז אמרנו שזה הגבוה מבין המס השולי. אבל אם זה סתם חיסכון רגיל, 35% אני יכול לשלם. אבל אני לא רוצה לשלם, אז אלה האפשרויות להוציא את הקופות שיש לכם, העצמאיות, אחר כך אני אדבר על השכיר, על העצמאיות בפטור ממס מלא. האופציה הראשונה היא 15 שנות ותק. אבל רק על הכספים שהופקדו עד הראשון לראשון 2006. זאת אומרת שאם יש לי כסף שיושב שם מ-1990, אם יש לי כסף שיושב שם מ-1990, אני יכול בעצם את הכספים שם שהופקד, והיום אנחנו ב-2014, כמה שנים עברו? 24. כל הכסף שהופקד עד 2006, אני יכול לבקש אותו בפטור ממס, כולל הריבית והפרשי ההצמדה עליו. אוקיי? למה זה בוטל בינואר 2006, אתם יודעים? 15 שנה? למה זה בוטל? נכון, אבל זו אפשרות השנייה. למה זה בוטל 15 שנה? כי פעם חשבו ש-15 שנה זה יהיה חיסכון לטווח ארוך. אף אחד לא ציפה שתחיה פה עד גיל 90. אמרו, גיל 60 אתה עוד מעט מתעדה. גיל 30 פתחת, 15 שנה, יאללה, אתה כבר לקראת הפרישה. עכשיו, מה אנשים היו עושים? אנשים היו פותחים קופת גמל, בדיוק. מפקידים ב-31 בדצמבר כסף לקופה, שימו לב, מפקידים ב-31 בדצמבר כסף בקופה, למחרת, בראשון, נניח בן אדם פתח קופת גמל בשנת 90, עברו 15 שנה, עכשיו הוא בדצמבר 2005, מה הוא עושה? הוא מפקיד כסף ביום האחרון של השנה, למחרת הוא מבקש להוציא אותו, כי עברו 15 שנה. במס הכנסה אומר לו, תודה רבה שעבדת עליי, בוא תקבל זיכוי החזר ממס. וזה מה שהיה. ואז אמרו, אוקיי, הבנו, הטריק הזה לא עובד. אנחנו רוצים שהכסף יישאר לזקנה ולא ל-15 וביטלו. האופציה השנייה זה גיל 60 פלוס 5 שנות ותק. וזה מאוד חשוב, לכולכם יש קופות כאלה לרוב. הצעירים פה יש להם כנראה רק 2008 ואילך. אבל מי שיש לו מלפני, אם הוא רוצה למשוך את זה פטור, ימתין בבקשה לגיל 60. ומוציא את הכל פטור. זה גיל 60, שימו לב, זה לא גיל פרישה. מה זה? בקופה, שנות ותק בקופה. עמית שוטר, סוער ואנשי קבע יש להם הטבות מיוחדות, הם יכולים בעצם תוך 3 חודשים מיום הפרישה להוציא את הכספים. ועכשיו אני מגיע לסעיפים שדיברתי להם בהתחלה וקראתי להם סעיפי המסכנים. הסעיף הראשון זה מיעוט הכנסות. מה זה מיעוט הכנסות? שימו לב, יש לי כסף בקופת גמל, יש לי 120,000 שקל בקופת גמל, אבל עכשיו אני לא עובד, לא מצאתי עבודה. מה עושים? מה היה קורה פעם, אתם יודעים? לא הייתה לי עבודה, מה קופות הגמל היו עושים? נותנים לי את כל הכסף פטור ממס. ואז מה היה קורה? 200,000 שקל פתאום יש לי ביד, יש נכדים, קצת קזינו, מחליפים את האוטו, אין 200,000, אופס, נעלמו. ואז על מי נופלים? על המדינה. אז המדינה אמרה, לא, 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 עד פה. קופת גמל קטנה, בואי לכאן. מהיום אני קורא לך ביטוח לאומי. למה? את הולכת לשלם לבן אדם הזה כל חודש השלמה לשכר מינימום. מתוך הכסף שהוא שלו, אני מזכיר לכם. יש לו 100,000 שקל בקופה, הבן אדם לא עובד. אומר החוק, כל חודש תיגש לקופת הגמל, תגיד שאתה לא עובד, והקופה תשחרר לך מהכסף שלך 4,000 שקל פטורים ממס. אוקיי? תדעו שזאת אפשרות קיימת. מי שנתקע, זה אפשרות נהדרת. חודש הבא, מה קורה? הוא צריך לבוא עוד פעם ו-4,000. ואז אמרו, תגידו, מה, השתגענו? הפכנו את קופות הגמל לקופות חולים? לא בא לנו לראות הבן אדם הזה כל חודש. לכן, מספיק שתבוא פעם ברבעון. תחתום לנו, והאישור הזה יספיק לזה שניתן לך 3 חודשים את הכסף, כל עוד ההצהרה קיימת. אז עכשיו תגידו בעצם, הבדיקה היא, אתה מול מי? מול קופת הגמל. מס הכנסה בכלל לא בעסק פה, נכון?
אז כל אחד יבוא ויגיד, אני לא עובד. איזה כלים יש לקופת הגמל? הרי הם רוצים שהוא יחתום, שהוא לא עובד. נגמר הסיפור, הם לא יכולים ללכת לבדוק אם הוא עובד או לא. איך מס הכנסה עושה בקרה? קופת הגמל מעבירה דיווחים לכל, למס הכנסה על אלה שבעצם מושכים בדרך הזאת, ומס הכנסה מחליט באופן רנדומלי לבדוק את מי שהוא רוצה, לראות שההצהרה שלו היא נכונה. דרך אגב, זוג עם ילד ומעלה מקבל השלמה לכפל שכר מינימום. זאת אומרת, 8,000 ומשהו שקלים, שזה כבר סכום משמעותי. אז תדעו שהאופציה הזאת קיימת. האופציה הנוספת שיש לנו כאן היא נכות. סליחה, הוצאות, נכות זה הבא בתור. הוצאות רפואיות לא או לקרובו. מי הוא קרובו? מי הוא קרובו? קרובו, תשימו לב, זה אבא, אמא, סבא, סבתא, ילדים, אנשים שלהם, נכדים, אנשים שלהם, ואומר הסעיף צאצאו של כל אחד מהם. במילים אחרות, זה למעלה ולמטה עד אין סוף. זה לא דודים ולא אחים. זה אבא, אמא, סבא וכו'. כל אלה נחשבים קרובו. מה זה? אשתו, ברור. אומר הסעיף, הוצאות רפואיות לא עולה קרובו. מה זה אומר? שאם נניח עכשיו מסתבר שצריך איזשהו ניתוח, נניח הסבתא צריכה ניתוח של השתלת מוח בבלגיה. אוקיי, מה עושים עם זה עכשיו? מגישים בקשה לקופת הגמל וכותבים שהסבתא צריכה ככה וככה, מביאים את האישורים, ושימו לב, בתוך הדוח הזה הכל נכנס. כרטיסי טיסה, אם אתה מלווה אותה, אז כרטיסי טיסה שלך וכרטיסי טיסה שלה, ותשלום המנתח וכו' וכו' וכו'. כל זאת בתנאי שההוצאה הכספית היא יותר מחצי מההכנסה שלך בשנה הזאת. כי אומרים, מה, אם אתה מרוויח 500,000 שקלים והניתוח הוא 70,000, אז תשלם ממה שאתה מרוויח, מה באת אלינו? אבל אם אתה מרוויח 100,000 והניתוח 70, אז אנחנו איתך. עד לפה הכל בסדר, רק שאלה קטנה. איך קופת הגמל, על סמך מה קופת הגמל תשחרר לי את הכסף? מה היא רוצה? קבלות, נכון? יופי. אבל איך יש לי קבלות אם אני צריך את הכסף של הקופה כדי לשלם? יש פה איזה לופ. ולכן מה שקורה באמת זה שאני צריך להגיש את תוכנית, כמו הצעת מחיר, אני צריך להגיש את התוכנית, הניתוח וכו'. הקופה מאשרת ומדברת עם מס הכנסה מיד, כי מס הכנסה צריך לבדוק בסוף השנה שעמדתי בתנאי של ההכנסה. כי אם בסוף לא עמדתי בתנאי וההכנסה שלי היא 500,000 שקל, אז יחייבו אותי ב-35%. אז תראה, אתה צריך לפנות לליבם של מי ששם בקופה לשחרר לך את הכסף, אין דרך אחרת. שש, נכות, שימו לב, זה הסעיף שהכי מרגיז את מס הכנסה. סעיף שש, נכות לו או לקרובו. קודם כל, יש תנאי, הנכות היא לצמיתות, ואירוע הנכות קרה לאחר מועד פתיחת קופת הגמל. איזה סוג נכות? נכות לפי הסעיף 9-5, לא, אתה מקבל נכות אי עבודה, לא יודע, אתה צריך להגיש את זה לפי הסעיפים של ביטוח לאומי. נכות 75% לא לקרובו, שימו לב. קודם כל, אירוע נכות חייב לקרות אחרי שפתחת את הקופה. כי מה בעצם הרעיון? שפתחת אותה בריא, וחס וחלילה קרה מה שקרה, ונהיית נכה, או מישהו נהיה נכה, ואתה צריך את הכסף. זה לא שנכה עכשיו רץ ופותח את הכסף. אבל, מה אמרתי שזה סעיף כזה שמדגדג למס הכנסה? בגלל המילה קרובו. שימו לב לדבר הבא. אם הסבתא נמצאת בבית חולים, אם הסבתא בבית חולים, כל הילדים שלה יושבים סביבה, זה האמא, הסבתא, אז כל הילדים שלה יושבים סביבה, ילד אחד אומר, רגע, יש לי קופת גמל. הילד השני, מה הוא יכול להגיד? אותו דבר בדיוק. אין מגבלה על ילדים. ואז מגיעים כל הנכדים לבית חולים. זה עדיין קרובו. ואז כולם אומרים, סבתא, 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 אבל כל אחד בראש אומר, וואלה, יש פה עסקה לא רעה. ולכן תשימו לב. תכף תראה שזה קשור. ולכן בעצם, זה הסעיף, תראו מה קרה. במיעוט הכנסות, מה נתנו לי? פרוסה של 4,000 כל חודש. כאן נתנו לי לא את כל הסכום, אלא עד גובה ההוצאות הרפואיות. מה קורה בסעיף הזה?
מספיק שמבוגר חולה בלא יודע מה, ואתה יכול בעצם להוציא את כל הכסף. רצו לשנות את ההגדרה של קרובו לבן זוגו, וזה בינתיים נתקע. רצית להוציא את כל הכסף בפטור ממס, עשית את כל המאמצים על האדמות ולא הצלחת, כל מה שנותר לך זה לעלות לעזריאלי ולדלג בכלילות. באחת ההרצאות אמרה לי מישהי שהדרך הכי טובה והכי בטוחה זה לעלות לעזריאלי ולדלג בכלילות. שאלתי אותה למה, שאלתי אותה למה, אז היא אמרה לי, כי אם אתה מצליח אתה בשבע, אם לא אתה בשש. ועוד מישהי שאלה אותי ברצינות תהומית, האם התנאים הם תנאים מצטברים? אז זהו, שלא. אוקיי, אלה הכללים, גזור ושמור, תלה, הדבק וכו'. כן. אם אתה מקבל פנסיית מחוץ, עדיין קרובו יכול לקבל... אנחנו מדברים פה על שחרור של קופות. אנחנו לא מדברים על קבלת פנסיה. יש אישור נכות שצריך לעמוד בתנאים של ביטוח לאומי, אתה צריך להגיד שזה ביטוח לאומי, יש אישור של הנכות שצריך לקבל, ברגע שעמדת בתנאי, גמרנו. זה לא משנה, זה הקופה מול הקופה זה משהו אחר. זה רק עצמאי, עכשיו תכף נדבר על עמית שכיר. עכשיו, שימו לב, על מה דיברתי? דיברתי על קופות גמל שאני עשיתי לבד. עכשיו בוא נדבר על הקופות שיש לכם בעבודה, עובד מעביד, עכשיו אני מדבר על עובד מעביד. זה משנה אם אתה בעל חברה... לא, לא, שאלה טובה. כל קופות הגמל, כללי משיכה, לא משנה, כל עוד אתה דו-רגלי זה בסדר. אין הבדל, בעל שליטה, יחיד, וכו'. עכשיו אני מדבר על אותו דבר, אבל קופת גמל עמית שכיר. כללים למשיכה על כספים שהופקדו עד 2008. למה? כי מ-2008 מה אנחנו יודעים שזה כסף לפנסיה. אבל אתם עובדים פה במקום העבודה, ומשנת 2000 פתחו לכם קופה. אז יש לכם כסף שהוא ישן וכסף שהוא... חדש, מה עושים איתו? אז הכסף הישן, תשימו לב, שתגיעו בדיוק לאותם כללים. 1, 2, 3, לא, רצתי מהר מדי. גיל 60, מיעוט הכנסות, הוצאות רפואיות, נכויות, פטירה. כל הצרות, הכל סבבה. וגיל 60 גם. אך ברם אולם, שימו לב לדבר הבא. לגבי כספים שהופקדו עד הראשון לראשון 2005, ניתן למשוך מהסיבות הבאות, תעזבו את הסיבה השנייה, היא כבר לא רלוונטית, מהרגע שיש חוק פנסיה חובה זה לא רלוונטי, הסיבה הראשונה היא רלוונטית. 6 חודשים אם אתה לא עובד, כשבהגדרה של לא עובד, זה לא עובד כשכיר, זאת אומרת שאתה יכול להיות גם עצמאי. 6 חודשים אתה לא עובד, אתה יכול להוציא את כל הכסף בפטור ממס, שהופקד עד 2004, עד הראשון ינואר 2005. במילים אחרות, אני היום יושב כאן בהרצאה, ואחרי ההרצאה הזאת החלטתי לעזוב את מקום העבודה. ואני רוצה לשחרר את הכסף הזה. הכסף בעצם, תשימו לב, שהופקד עד הראשון לינואר 2005, זאת אומרת עד סוף 2004, אם אני חצי שנה עכשיו אהיה עצמאי או לא יעבוד, אני אוכל לגשת לקופה כבר עכשיו, לא צריך לחכות לגיל 60, ואני אוכל להוציא את כל כולו בפטור. אם אני ארצה לחכות לגיל 60, אני אוכל לקבל את הכספים שהופקדו מעד 2008, אתם איתי? אז כאילו יש לי פה 3 תחנות. יש לי את הכסף עד 2005, יש לי את הכסף עד 2008, ויש לי את הכסף מ-2008, שזה כסף שהוא קצבתי. איך הספסתם בין 2005 ל-2008? גיל 60. גיל 60. את יכולה, את זה רק עד הכספים עד 2004. אוקיי, אז עזבתם מקום עבודה, קחו בחשבון, עד 2004, הכל, חצי שנה לא לעבוד, זה אומר שגם להיות בעלת עסק עצמאי זה לא לעבוד. כן. אדם שכבר משך והקופה נקטה לו במקום, אז הוא בונה למס הכנסה עם... אתה צריך לפנות לניכוי לך 35, תפנה, תגיש דוח, תבקש לתקן, תביא את המסמכים ואת האישורים, והם אמורים לתקן לך. עכשיו אני בקופת גמל עמית שכיר, לקצבה. בעצם על מה אני מדבר עכשיו? אני מדבר עכשיו על כל הכסף שלכם היום, אתם איתי? אני מדבר על כל הכסף שלכם היום שמופקד מינואר 2008, ואני מדבר על מי שיש לו פנסיה מלפני 2008. זאת אומרת, מה מופקד לקצבה? כל מי שעובד פה היום ומפקידים לו, הכסף אמרנו שהולך רק למטרה של קצבה. אבל עדיין יש כספים גם שיכולים להיות ישנים שהופקדו לקצבה. ואנחנו כבר למדנו ש
סעיף 87 תוקן ונקבע שכספים שיועדו לקצבה ונמשכו שלא בדרך של קצבה, יחול עליהם הגבוה מבין 35 למס השולי, נכון? דיברנו על זה, למדנו את זה. זה אם אני מושך לפני הזמן. ועכשיו אני שואל אותך, אוקיי, נכון דיברנו על א' קיצון ומצב ב', אז א' היה 35 שמה שולי. וב' אמרתי שזה כל הסעיפי מסכנים שכבר למדת אותם. אבל יש לסעיפי מסכנים האלה עוד סעיף אחד. אז תכף, עכשיו אני מראה אותו. איך אפשר להוציא כסף קצבתי? אפשר להוציא אותו שוב ממיעוט הכנסות, מהוצאות רפואיות, נכויות ופטירה. קודם כל זה אותו דבר. אז מה למדנו? שבעצם כל סוגי הקופות למיניהם, אם אתה, בין אם זה לפני 2008, אחרי 2008, לפני 2000, אחרי 2000, לא משנה, כל הקופות, אם אתם מקיימים את אחד מארבעת התנאים האלה, אתם יכולים להוציא כספים בפטור. אני חושב דרך אגב שבסעיפים האלה, 75% נכות זה הסעיף הכי חשוב, כי בעצם הוא מאפשר לנו להוציא סכום משמעותי, ואנחנו מדברים פה בכל זאת, באמת תחשבו, הורים מתבגרים, ואנשים שמתבגרים בגילאים האלה, שזה כן יכול להיות רלוונטי, והאופציה השנייה שלא נדע, וזו האפשרות השנייה, זה אנשים שלא מצליחים למצוא עבודה. אז לפחות לפחות שידעו שאם אין עבודה, יש להם איזושהי דרך להשלים את ההכנסה. היה שיחה. כן, בבקשה. לא, זה אומר שיש הוצאות מיוחדות, דרך אגב זה לא כולל טיפולי שיניים. זה אומר שיש איזשהו ניתוח מסוים, יש איזו הוצאה מאוד משמעותית, שהוא צריך כסף ואין לו. ואז בעצם לאן הוא פונה? הוא פונה לקופת גמל שהיא שלו, זה כסף שלו בסופו של דבר. אבל הוא יכול מן הסתם להוציא את הכסף שלם 35. הרעיון הוא שהוא מקבל את הגובה ההוצאות האלה בפטור מלא ממס. זה לא רק שלו, זה גם של מעביד. אני מדבר, ברגע שהמעביד יפריש לך לקופה, זה כבר כסף שלך. אוקיי. עכשיו שימו לב מה היה פעם, זה אחד מהעיוותים הכי מטורפים שהיו והוא תוקן למחתנו הרבה. אמר החוק פעם, קופת גמל לקצבה שאינה ותיקה אם הגיע לגיל 60 והסכום נמוך מ5% משכר המינימום, יראו את הסכום כהיוון קצבה. אוקיי, תשימו לב למצב הבא, בן אדם פרש לפנסיה, בן אדם פרש חסך לפנסיה. הגיע לפנסיה בסופו של דבר, הכל נחמד ויפה, הוא בא לחברת הביטוח, אומר, אני שמח וטוב לבב, תנו לי את הפנסיה שלי. מסתכל על חברת הביטוח, ואומרת, רגע, כל הפנסיה שלך יוצא 300 שקלים. ואנחנו נורא מצטערים, אבל אם הפנסיה שלך נמוכה מ5% מהשכר הממוצע במשק, אז אנחנו לא מבזבזים את הזמן להתחיל להוציא לך תלוש של פנסיה. אין לנו כוח להתחיל את 5% מהשכר הממוצע במשק נותן משהו כמו 400 ומשהו שקלים בחודש, נכון? זאת אומרת, אם הפנסיה שלך יצא לך 300, אתה מבחינתנו אחד שהוא לא מצדיק שאתה תתפוס לנו פה עמדה במחשב פה. אומר, אוקיי, טוב, תנו לי את הכסף. לוקח את כל הכסף, נכון? ואז מס הכנסה דופק על דלתו ואומר לו, ידידי הטוב, הכסף הזה הוא כסף קצבתי. מה אתה עשית איתו? משכת אותו משיכה חד פעמית, הונית. לכן בוא תשלם לי 35, שואב מס השולי כגבוה ביניהם. אבל אני רציתי לחסוך לפנסיה. אותו, מה לעשות? זה מה יש. אנחנו לא מעניין אותנו הכללים של חברת הביטוח. אותנו מעניין הכלל למשיכה. אתה משכת ואתה לא יכול. אמרו חבר'ה, זה לא שינה באיזה גיל, לא. עכשיו באו תקנו את החוק אז, אמרו זה לא הגיוני. לא הגיוני שיהיה דבר כזה. ושתקנו את החוק קבעו את הדבר הבא, תשים לב. אם הקופת גמל שהיא אינה ותיקה, שזה חברת ביטוח או קרן חדשה, אם הוא הגיע לגיל 60, לשאלתך על הגיל, הגעת לגיל 60, והפנסיה שלך נמוכה מ5% לשכר המינימום, יראו את זה כיוון קצבה. יראו את זה כיוון קצבה, זה אומר שבעצם זה יקבל פטור בדלת האחורית. משהו נראה לכם מוזר פה בסעיף? מה? כי הקצבה היא לכל החיים, ופה... לא. אני אתן לך רמז, יש קו מתחת. המינימום, אבל מה אני אמרתי קודם? אמרתי שכר ממוצע. אבל שהעבירו את החוק, העבירו מינימום. לא העבירו ממוצע. 5% משכר המינימום זה 200 שקלים. ואז נוצר מצב כזה. אם הפנסיה שנצברה לך היא פחות מ-200 שקלים, אומרים, תשמע, די, אתה באמת מסכן, קח את זה כיוון קצבה, שלום ולהתראות. אם הפנסיה שלך היא מעל 400, מגיע לך פנסיה.
ואם על המזל שלך הפנסיה היא בין 200 ל-400, אז אתה באמת דפוק. אין לך מספיק פנסיה כדי לקבל, אתה לא נמוך מדי כדי לא לקבל, אז עכשיו תשלם כנס על זה 35%. אז זהו, אז זה היה המצב כמה שנים, ואז אמרו די, אי אפשר. ולכן לקחו את ה-400 שקלים, נכון אמרנו שהמקדם הוא 200? אז 400 כפול 200 נותן 80,000 שקל. 80,000 בשנת 2008 שחוקקו, זה במונחי היום 93,117, אם אני זוכר טוב. ולכן נכנס תיקון 5 לחוק. והוא אומר כך, התיקון מאפשר לפדות כספים מקופה לא משלמת לקצבה למי שעומד בכל התנאים, שבשורה התחתונה, שימו לב, הוא הגיע לגיל פנסיה 67, וסך הכספים שעומדים לרשותו בקופות הגמל לא עולה על הסכום שהוא היום 93,000. זאת אומרת, תקנו את העיוות הזה ואומרים את הדבר הבא. הגעת לפנסיה, יש לך סכום בקופה שכתוב שם 80,000 שקל, תבקש לקבל אותו בפטור ממס. זה עדיין, דרך אגב, יהיה בתוך הסל פטור, אבל זה ממש לא יזיז לאותו בן אדם, כי ממילא הוא לא ממש במס שולי שמעניין אותו עכשיו שהוא אוכל לעצמו את הפטור ומשלם את ה-35% כנס. זאת אומרת, אם יש לך פנסיה, ואין שום בעיה שתהיה לך פנסיה, זאת אומרת, אני עכשיו יכול להיות, לדוגמה, עובד מדינה, יש לו פנסיה תקציבית או קרן פנסיה ותיקה, ויש רכיבי שכר נוספים, שזה השעות הנוספות, כל מיני כאלה, שעליהם הפרישו לו לקופה. כל הסכום שהצטבר בקופה הוא 52,000 שקל, והוא מקבל פנסיה תקציבית. זה בדיוק הבן אדם שעומד בתנאי, שהוא יגיע לגיל 67, הוא יוכל בעצם לגשת ולקחת את ה-52 פטורים כולם במס. חדשה צריכה שיהיה לך לפחות קצבה מזרית, כתוב לך פה. מי שיש לו ותיקה או תקציבית, או אם את מחדשה, אז את חייבת שיהיה לך לפחות את המזרית, כדי שיתנו לך את זה. עכשיו, שימי לב, מה קורה אם יש לי בקופה 100,000? מה אני עושה אז? אין לי 93, אבל למזלי הרך, חסכו לי יותר מדי. מה עושים אז? אז מה ש... לא, מה שאפשר לעשות זה למשוך 10,000 שקל, לשלם עליהם 35%, ואז הורדת את היתרה ל-90, ואז 90,000 נמוך מ-93, ותיקח את הכל פטור. אין בעיה עם זה. זאת אומרת, אתה יכול. לא, סתם, לא, כך, אתה רוצה מדויק, 6,883. תיקח את הסכום הזה, תגיע... אבל אז אתה יודע מה יקרה, תגיע בדיוק על השקל, אז אני אגיד לך משהו, אספר לך סיפור. בסעיף 46 לפקודת מס הכנסה, מקבלים זיכוי על תרומה. עכשיו, אם אתם תפתח, נכון? מכירים את זה. ואם אתה פותח את הלוח ניכויים של מס הכנסה, כתוב לך, הסכום המינימלי לתרומה הוא 310 שקלים. אני בעברי הייתי במס הכנסה 10 שנים, יום אחד מתקשר אליי רואה חשבון עצבני, למה אני לא מקבל זיכוי על התרומה? אני מסתכל, הבן אדם הלך על השקל, 340 ומשהו, אלא מה? בלוח כתוב 340, אבל כשפותחים את הסעיף, מה כתוב? סכום העולה על 340. והוא רואה חשבון, אז הוא תרם בדיוק 340, עשה את החישובים המדויקים. אז אני אומר, קח רזרבה, שלא ישלפו לך איזה סעיף ולא תדע מאיפה זה בא. טוב, אז זה תיקון 5, רבותיי, ושאלות, שאלות, אנחנו... מגיעים תכף לקרנות השתלמות, שאלות, כן. פשוט ידע לא נראה מדויק כולו. אדם מסוים, יש לו קצבה קבועה, נגיד שעובד, 15,000 שקל. מעל השכר המוצע במשק. האם הוא זכאי לפנות לאותה קופה שהיא בעצם לא עונית אלא קצבתית, לקבל את הכסף אותו מטס? יש לו פנסיה שהיא עומדת מעל הפנסיה המזערית, ויש לו עוד כספים בקופה. כל עוד הוא לא מנצל בחודשי שלו את הפטור, הרי יש לו את הסל. אם הוא מנצל את הסל, אז משהו ייגש יהיה חייב במס. אם הוא לא מנצל את הסל עד הסוף, אז הוא יכול. בנתונים של 15,000 שקל להערכתי הוא מנצל את הסל. כנראה. אתה צריך לבדוק את זה, תסתכל על אחוז הפטור, תראה אם הוא עשה את הניצול המקסימלי, את מה שצריך. אם הוא ניצל, אז זה כבר לא משנה, אז זה ממילא יהיה חייב. שאלות עוד, כן, בבקשה. גמל בירושה, יש פטור כשהבן אדם נפטר. קופות גמל, כפי שראית בכל המקומות, זה הכל תמיד פטור ממס, חוץ משני דברים. אם יש לך ירושה, שזה לא ירושה, שזה קצבת שיירים מקרן פנסיה,
שם זה לא מגיע כסכום, אז זה הסכום עדיין, אבל פטור עד 8,470 לחודש. אוקיי? חוץ מזה ביטוחי מנהלים וכל זה הכל פטור. הדבר היחידי שיש עליו התחשבנות מס בפטירה, זה הרכיב של הפיצויים בתוך הקופה. אוקיי? יש לך סכום בקופה שמורכב מתגמולים ופיצויים, התגמולים פטור. שום, פטור ממס, פטור ממס, גמרנו. תביא תעודת פטירה או מה שצריך. את יכולה לבקש, ואז את משאירה את הכסף בעבר, דרך אגב, היה מצב מגוחך, שהכסף שנשאר, היו רואים אותו כהפקדה לקופה לא משלמת, ואז אם היית רוצה למשוך אותו, היית צריכה לשלם 35%. היום לא. את יכולה להשאיר אותו, ותשלמי על הרווחים 25%. רק על הריבית הריאלית. בעת המשיכה. בעת המשיכה, כן. סתם מגרה את הראש? לא, לא, גם צריכים שעה 2008, כשעלה 2000. כן, כן, כל זה, כל זה. מה זה אפשרות 2? אתה יודע מה שקורה 2? סך הכספים שעומדים לרשותו, כמה כסף עומד לו? יש לו 93, אמרתי, עד 93 אלף שקל. לא, למה אתה משקורת? אם אתה מקבל, עומדים, יש לך 50 אלף באיזה קופה, ופנסיה ותיקה או פנסיה תקציבית, לא משנה איזה גובה של סכום, אתה עומד בתנאי. אם יש לך פנסיה מקרן חדשה או מביטוח מנהלים, אתה חייב שיהיה לך שם לפחות הקצבת מינימום. זה מה שכתבו כאן במילים. אני חייב להודות כמה שאני בתחום, שקראתי את הסעיף, אני חושב שקראתי אותו 20 פעם כדי לנסות להבין, ובגלל זה הוספתי פה את המשמעות, כי אני, גם כשאני בהתחלה, אמרתי, לא מבין. אוקיי, אז זהו, אז אנחנו מבינים עכשיו. אני לפחות. טוב, בואו נראה את הדבר הבא. אנחנו בקרנות ההשתלמות, ואיתם אנחנו גם, אנחנו מגיעים לישורת, אנחנו באיש... להעמית עצמאי. הכללים אותם כללים של... יש שם קופות, אני לא אכנס לזה, בשנים מסוימות שעליהן יש הטבות יותר טובות, זה קצת יותר מורכב לשנים העתיקות. קרן השתלמות לסחירים. קרן השתלמות לסחירים, קודם כל מה זה קרן השתלמות? קרן השתלמות זה למעשה תוכנית החיסכון הכי טובה שיש. בגדול, ברמת העיקרון, על כל שקל שאני מפקיד, המעביד מפקיד 3 שקלים, למרות ש... זה לא חובה. שימו לב, החוק אומר שהעובד חייב להפקיד לפחות שליש ממה שמשלם המעביד. אז בהחלט יכול להיות מצב שבו המעביד מפקיד לא 7.5% אלא 5% והעובד 2.5% וזה עדיין עומד בהגדרה. אבל באופן עקרוני, קרן השתלמות, הייתי אומר שזה המעוז האחרון שנשאר. אני כל הזמן אומר, בכל הרצאות כבר 200 שנה, שאופר, כל עוד אופר עיני יושב ראש ההסתדרות, אף אחד לא יזלגעת בקרנות ההשתלמות, אבל זהו, זה כבר נגמר, נכון? יש אוטוטו יושב ראש אחר, אז בואו נראה. הייתה תקופה, שאם אתם זוכרים, שכמעט כל שנה בא שר אוצר, והדבר הראשון שהוא רצה לעשות זה למסות את קרנות ההשתלמות, ובסופו של דבר זה לא הצליח. אני חושב שבכלל צריך לעזוב את זה. קרן השתלמות בינינו זה הדבר היחיד שנשאר. זה דבר... מתים לגמור עם זה, אבל זה הדבר היחידי שאתה אומר, כן, סתם דירה, אבל השכיר הממוצע פשוט, אין לו בדיוק דירה להזכיר. יש לו דירה להזכיר, יש לו את הספר אולי, אין לו מעבר לזה. ולכן, מה שקורה בקרן השתלמות, זה שבעצם, זה הדבר הכי שנשאר, עזבו אותנו, תנו לאנשים ליהנות כבר ממה שמגיע, יש תקרת פטור מסוימת, אבל בואו נדבר לרגע על מצב ש... אנחנו בעצם יודעים, קרן השתלמות המטרה שלה היא בעצם, ברציו, בהתחלה, יש מעביד ועובד והם חוסכים והעובד הולך להשתלם, נכון? מאוד יפה. אבל אנחנו פה במדינת ישראל, פה הכל ככה. אז אנשים התחילו להביא אישורים על השתלמויות שלא היו ולא נבראו. ואז אמרו, אתם יודעים, עדיין, עזבו אותנו מהשטויות האלה, תבוא אחרי 6 שנים, תיקח את הכסף, תעשה איתו מה שאתה רוצה. ובכל זאת. מה קורה אם אני לא עומד בכללים? תשימו לב, משהו שרוב האנשים שתשאלו אותם, הם יגידו לכם תשובה לא נכונה. רגע, שנייה. מה קורה אם אני לא עומד בכללי משיכה? החלטתי שאני מוציא קרן השתלמות אחרי 5 שנים, לא אחרי 6 שנים, כי אני צריך את הכסף. רוב האנשים שתשאלו יגידו לכם 35%. אז לא, ממש לא. קרן השתלמות זאת לא קופת גמל שהיא הולכת לגיל 67 והיה צריך להטיל עליי כנס נורא כבד כדי שאני לא אגע בכסף. קרן השתלמות זה אפיק חיסכון שאין שום בעיה. ברגע שפדית אותו, אתה ממוסה עליו במס שולי. אתה ממוסה עליו במס שולי. למעט, שימו לב, סכומים שהעובד יפקיד או שהוא חויב עליהם בשווי. למה? מה מייחד את הסכומים שהעובד יפקיד? מה אמרנו? שהוא שילם מס. וסכומים שהוא שילם שווי,
שילם מס. זה אומר שאם עזבתי מקום עבודה, ויש לי, לא בהכרח עזבתי, אם אני רוצה לפדות קרן השתלמות של לפני שש שנים, אני בעצם משלם עליהם לפי המס השולי בניכוי הסכומים הפטורים. ועכשיו אתם שואלים, כמה אנשים אתם בחיים שלכם נתקלתם שפודים קרן השתלמות לפני הזמן? שנייה, אני אענה לך, תן לי רק לסיים את המשפט. רגע, אני יודע, כן, זה פה, אל תדאג, זה מופיע בשקף. אני קודם כל בשש הרגיל. כמה אנשים אתם מכירים שיקחו את הקרן השתלמות לפני הזמן? הרי גם הקרן עצמה אחרי שלוש שנים מציעה בדרך כלל למי שתקוע הלוואת בלון כזאת שמתקזזת מההמשך, אין שום סיבה להוציא את הכסף בדרך כלל. יש סיבות כשיש אירועים מיוחדים. אחד, זה יכול להיות מצב של גירושין מסיבות כאלה או אחרות, כל אחד עם התכנונים שלו יכול לעשות דברים כאלה או אחרים. וסיבה שנייה יכולה להיות ממצבי לחץ מסוימים, אני אספר לכם סיפור אמיתי, עוד מתקופה, אני חושב, אני הולך עכשיו איזה 15 שנה אחורה, לא זוכר מתי הייתה פרשת הבנק למסחר עם אתי אלון, ואיזה שנה זה היה. אני הייתי עובד אז במס הכנסה, ובדיוק בתקופה שזה התפוצץ, הגיעו כל הבכירים של הבנק לפדות את הקרנות השתלמות שלהם. אף אחד מהם זה לא בשש שנים. כולם, לא, שלם מס, תביא לי רק את הכסף. למה? כי המדינה רדפה אחריהם, ורצתה להלאים להם את הכספים שלהם, והם היה מרוץ מי מגיע ראשון. והם הגיעו ראשונים, הוציאו את מי שהספיק להגיע, הוציא את הכסף לפני שילם מס ונגמר הסיפור. אז זה בדרך כלל המקומות שזה קורה. מהם הכללים בפטור ממס לקרן השתלמות? הכללים הם שש שנים ממועד התשלום הראשון, אנחנו מכירים את זה כולם, את השש שנים. הכלל השני הוא גיל פרישה, שמגיעים לגיל פרישה זה רק שלוש שנים, לא צריך שש שנים לחכות. ובכל זאת, רבותיי, לא נעים. זה קרן השתלמות. אז הנה, לשאלתך, שלוש שנים לצורך השתלמות. צריך להצדיק את השם. מה זה השתלמות? זאת אומרת שאני יכול היום לגשת לקרן, אחרי שלוש שנים, אני עושה איזשהו קורס, משתלם באיזה משהו, אני יכול להגיש בקשה לקרן, והקרן בעצם תאשר לי את הכסף הזה להוציא פטור ממס. אני צריך להוכיח שזה השתלמות. ועכשיו אני אשאל אתכם, אם אני עכשיו מחליט לעשות לימודים לתואר ראשון ואני פונה לקרן ואני מקבל את הכסף, זה בסדר? לא. ההשתלמות צריכה להיות השתלמות ש... מי שמכיר פה רואה חשבון, אני מניח שאתם מכירים את ההבחנה בין שמירה על הקיים לרכישת יתרון מתמיד. ההשתלמות צריכה לשמור לי על הקיים. אם אני רוצה עכשיו לשדרג את עצמי, אני יכול לקבל את הכסף, אני אשלם עליו מס, ולכן לא עשיתי פה שום דבר. אז לגבי קרן השתלמות, אם אין לך מטרת השתלמות, תשאיר את הכסף, אין שום סיבה למהר עם ההוצאה של הכספים. הכספים האלה פטורים, תקרת הפטור עומדת היום על 15,712 לחודש. משכורת חודשית של עד 15,700, רק מפה משלמים שווי. ולא רק מפה משלמים שווי, רק מפה משלמים גם את הריבית. זאת אומרת, שאם ההפרשות שלי לקרן השתלמות הם עד 15,712 לחודש, כשאני יוציא את הכסף בבוא היום, הוא כל כולו, כולל ריבית, כולל הפרשי הצמדה, יהיה פטור ממס. אוקיי? כל כולו. עכשיו, שימו לב לשאלה הבאה. יש הפרשה לקרן השתלמות. המשכורת שלי היא 10,000 שקל. המשכורת שלי היא 10,000 שקל. אחוז ההפרשה 7.5, 2.5. ואז מה אמרתי? שכל הריבית פטורה ממס, נכון? אמרתי עד תקרה של 15,712. מה יכול בן אדם לעשות? יכול בן אדם לבקש להעלות את ההפקדה שלו מ-2.5 ל-5. אם הוא מפקיד מעלה מ-2.5 ל-5, זה עדיין עומד בהגדרה של לפחות שליש, נכון? ואז בבוא היום שהוא יוציא את הכסף, האם הוא יוכל להוציא את כל הכסף פטור ממס? אז התשובה היא לא. מס הכנסה, אתה יכול להוריד את העת, כבר ראית תכנון מס, תוריד אותו חזרה. מס הכנסה חשב על זה מראש, וקבע שהפקדות של העובד מעל 2.5% או מעל שליש, רואים אותם כאילו שהן הפקדות מעל התקרה הגדולה, והם מחויבים במס מלא של ריבית. גם במס הכנסה שלו, מתחת ל-15,712? כן, בדיוק. כדי לא להגיע למצב, מה הפחד? יש לך משכורת של 10,000, אתה במקום להפקיד 2.5, תפקיד 7.5. בעצם אתה מבריח כסף מתוכניות החיסכון שאתה משלם עליהן בבנק, אתה עושה דרך קרן ההשתלמות. אז אמרו לו, עד פה. מה הרביעי? הרביעי, אנחנו כבר מבינים שזה פטירה. באחת ההרצאות ניגש אליי, מישהו לחץ לי את היד, אמר לי, שמע, הרצאה נהדרת, האמת, הבנתי, צריך למות פה. אוקיי.
מועד התשלום הראשון זה המוקדם מבין סוף החודש, בסוף החודש שלגביו שולם התשלום הראשון, זה בסדר. מילה אחת, אני חושב ש... רגע, לא, קרן השתלמות לעצמאים, אני רוצה רק מילה להגיד על זה. כן, מה רצית לשאול? בעל התקרה הזאת של ה-2.5, קבעת על הרווחים של... על הרווחים, על הרווחים. לא, לא, לא שווי, רווחים. קרן השתלמות, כן. יש עוד סיטואציה שאפשר למשוך כסף לפני השש שנים, שזה בעצם החלת ותק מקרן אחרת. כן, אם אני עושה חיבורים וייחודים, אז סבבה, כי אז רואים את הרצף מהקופה ההיא, וזה בסדר, והוותק נכנס מהרגע הראשון, נכון מאוד. קרן השתלמות לשכיר ולעצמאי, אז אני, יש גם קרן השתלמות לעצמאים, אני מניח שיש פה אנשים שיודעים. מילה אחת על קרן השתלמות לעצמאים. קרן השתלמות לעצמאים, הכללים הם אותם כללים, המשיכות הם אותם כללים, זה נועד לבעלי עסק עצמאי. אלא מה? יש להם הטבה מאוד מיוחדת שצריך לדעת אותה. סכום, לא משנה שאני, יש ניקוי שמקבל עצמאי. אבל גם אם יש לו אפס הכנסות ויש לו הפסדים מעסק, עדיין, תשימו לב, סכום של משהו כמו 18,000 שקל לשנה, יכול בעל עסק עצמאי לשים בקרן השתלמות, ושהוא יוציא את הכסף כל כולו, כולל רווחים וריבית והצמדה, יהיו פטורים ממס. אין מגבלה על גיל. אם אתה בעל עסק עצמאי, הקרן ההשתלמות, המטרה הבסיסית שלה לעצמאים הייתה לתת לך ניקוי, לתת לך הטבה. אבל גם אם אתה לא מרוויח כלום, אתה בשום הכנסות, משום מה החליטו לפתור את הסכום הזה של ה-18,000 שקלים בערך, ככה שיש לך, כל עצמאי בעצם יכול כל שנה להפסים 18,000, במקום לשים אותם בפיקדון בבנק ולשלם מס, להוציא אותם פטורים ממס, אז זה רק לידיעת העצמאים פה. ואנחנו מסיימים עם המורים. קרן השתלמות למורים. קרן השתלמות למורים, רבותיי, תכירו צדיקים בסדום. היחידים שהקרן השתלמות באמת משמשת להשתלמות. קרן ההשתלמות של המורים היא השנת שבתון שלהם. שש שנים הם עובדים, בשנה השביעית הם מתחתנים לאה ואחר כך הם וכו' וכו'. ובקיצור, הם יוצאים לשבתון, וכאן תשימו לב לבסיס שמורות לא יודעות, ומגיע להם כסף בחזרה, והן לא חושבות. לא חושבות, הן לא יודעות, איך הם ידעו, הם לא מכירים את החוק. שימו לב, קרן ההשתלמות, היום נדמה לי שזה הבנק הבינלאומי, הוא זה שמוציא את התלושים, וזה ממש נראה כמו תלוש משכורת. זה ממש נראה, ויזואלית זה נראה תלוש משכורת, אבל זה לא תלוש משכורת. זה סכום פטור ממס שהמורה מקבלת במידי חודש. עכשיו, מה קורה? מה שקורה זה הדבר הבא. אם אנחנו היום... מורה יוצאת עכשיו בראשון לתשיעי 14 לשבתון, עד ה-31 לאוגוסט 2015. אני עם הדוגמאות לא מותאם עדיין ל-27 באוגוסט, אני עדיין לא יודע איזה שנה, מה התאריך השנה. אנחנו נשאר עם זה בינתיים. אז תראו מה קרה. בראשון לתשיעי 2014, היא יוצאת לשבתון, ואז היא מתחילה במשך 4 חודשים האלה של השנה לקבל כל חודש תלוש, אבל זה לא תלוש, מה זה? זה סכום פטור ממס. זאת אומרת שמה נוצר פה? נוצר פה מצב ששמונה חודשים היא עבדה, ובעצם 4 חודשים היא לא עבדה. ולכן, יופי, אתה אומר מגיע החזר מס, ואני מיד, זה מה שאני בא לומר, מגיע החזר מס, אבל עם הסייג הכי גדול, שאני מזכיר לכם, החזר מס, רבותיי, מגיע למי שמשלם מס. בזה הרגע הורדנו 80% מהמורים. אבל עדיין נשארנו עם 20% שכן שילמו מס. ומגיע לה כסף, אף אחד לא אומר לה שמגיע לה כסף, למרות שזה אותו משרד חינוך, זה אותו זה. מה קורה שנה אחר כך? שנה אחר כך, בעצם תחשבו, מה קורה 8 חודשים האלה? היא לא עובדת. ואחר כך היא חוזרת לעבוד, באופן עקרוני היה אמור להיות אותו דבר. כאן זה נעשה בסדר, זה מה שמגניב אותי, שפה זה בסדר. כאן, כשהיא נכנסת לכאן, מחתימים אותה, אפס הכנסות, זה, ואז לא מנקים למס, זה כבר נעשה אוטומטית. ואת השנה הזאת, אף אחד לא זוכר. ולכן מורות יכולות לבקש החזרי מס כל עוד הם שילמו מס בגין השנה הראשונה של השבתון. עכשיו בואו נראה עוד משהו אחד. שימו לב, ניתן לתת כל 7 שנים וכו', וכתוב כאן אפשרויות למשיכה חד פעמית. אפשרויות למשיכה חד פעמית. מורה יכולה בהתקיים בתנאים מסוימים, היא צריכה להגיע לגיל מסוים, שזה לפחות 50 ומשהו, והיא צריכה לוותר על שנת שבתון אחת. זאת אומרת שבעצם היא תעבוד משהו כמו 13 שנה רצוף, ואז מה היא יכולה? היא יכולה למשוך את כל הכסף כמונו בפטור ממס. מה קורה בדרך כלל?
אם היא תגיע לגיל 53 הזה, והיא תוותר על פעמיים, על שנת שבתון, והיא תלמד 13 שנה, היא תקבל את כל הכסף פטור, והוא ישמש לטיפול של הפסיכולוג על זה שהיא לימדה 14 שנה רצוף. אבל היא תקבל אמור 14 שנה? 13, לא יודע, זה 13, 14. שאלות, רבותיי. שאלות. טוב, אז זהו. אז הדבר הזה הוא הדבר הכי חשוב. צריך לעצור, וצריך לחשוב טוב, וצריך להתייעץ, ולא לקבל החלטות מהירות, לפני שמקבלים את כל ההחלטות. תודה רבה לכם. יש פה כרטיסי ביקור למי שרוצה, ומכיוון שאין... אם אין אני לי מי לי... תודה רבה.